על מנת לבצע פעולות על תאים או טווחים, יש לסמן אותם קודם. בשיעור זה נלמד כיצד לסמן עמודות, שורות וטווחים. על מנת לסמן עמודה, אלחץ על האות של העמודה. למשל, אם ארצה לסמן את עמודה B, אעמוד על אות העמודה, אוודא שהסמן הפך לחץ שחור, ואלחץ לחיצה שמאלית בעכבר. אם ארצה לסמן שתי עמודות, לדוגמה את עמודות C ו-D, אעמוד על עמודה C, אלחץ לחיצה שמאלית בעכבר ואגרור לעבר עמודה D. באותה המידה נוכל לסמן גם את השורות. אני מסמנת את שורה 3, אני מסמנת את שורות 6 ו-7 וכולי. ואם ארצה לסמן טווח ולא את כל השורה, לדוגמה את הטווח שבין A1 ל-B5. אעמוד על A1, אלחץ, ובלי לשחרר את העכבר אגרור לעבר עמודה B ולעבר שורה 5. כל הטווח סומן. אם מסמן טווח אחר, לדוגמה מ-B6 ועד D11. נוכל לראות שאקסל סימן את הטווח, אולם הוא מציג בצורה שונה את תא B6, התא שממנו התחלנו את הסימון, ונקרא באקסל התא הפעיל. סימון טווחים מאפשר לנו לעשות פעולות על הטווח בבת אחת. לדוגמה, אם מסמן את נתוני המכת, אלחץ על A2, ואגרור עד לסוף הנתונים. כעת תוכל בבת אחת לשנות את צבע המקטים לאדום. אלחץ כאן על צבע הגופן, אבחר באדום, והנה בבת אחת כל המקטים שינו את צבעם לאדום. אפשר לסמן גם באמצעות המקלדת. נניח שאני מעוניינת לסמן את הנתונים שבעמודה D, הם עוד על D2, ולחץ על שילוב המקשים קונטרול שיפט חץ למטה. כל הנתונים שעד עתה הריק הבא, במקרה שלנו D24, סומנו. כעת נוכל לשנות את העיצוב של כולם בבת אחת, לדוגמה להדגיש אותם, לסמן אותם בקו תחתי וכן הלאה.